שירת גדול, שגם להם יציאו בין השבת, ולהם יזם לבוא מעבר וכו'. תודה רבה, מזבחו, מי יעבוד.
Shimona. Amen.
וישתבח, ויתפר, ויתרומה, ויתעשה, ויתהדר, ויתעלה, ויתהלל, שמת קודשה בריחו. אמן. נאמר מכל בחדר שיר אדם, נשמור אדם, וחמדי אדם, מירן בעלמה, ויבוא אמן. נתגלה חמה וחפנה, ותלו אמרים, ישיר נחקיע עד אבן אמן, ולכל מה רבי ישראל, ויבוא אמן. Thank you.
עכשיו, לא. בסדר, בסדר. שלה כל לילה, היה מקונן עם הבכי שלה, פחות יבכה בלילה, ודימתה לחיה. ורבן גמליאל היה שומע את הבכי של האמא על הבן שלה, הבן של היחיד, על הבן של האומר, על הבן של היחיד והאומר, רבן גמליאל בוכה איתה על חורבן הבית, על חורבן בית המקדש. שואלים כולם מה הקשר לבכות על חורבן בית המקדש. ברגע שהאישה, אמא בוכה על בנה יחידה, מחמד עינה, ילד דיווחים. היא בן דיווחים, היא בוכה עליו, יומם ולילה, הייתה בוכה, ורבן גמליאל היה בוכה על בית המקדש, הוא אומר למדרש, עד שנשרו ריסים מהעיניים של רבן גמליאל. מתרצים רבותינו בעלי המוסר, רבן גמליאל ידע. רבן גמליאל ידע את הסוד, רבן גמליאל ידע את הסוד. שכל הצרות שיש לנו לכל עם ישראל בכלל וגם בפרט, כל הצרות האלה מתחילים בחורבן הבית. הכל דלי בבית, הכל דלי בבית המקדש. רבן גמליאל ידע את זה, רבן גמליאל ידע את זה, לכן רבן גמליאל בכה איתה עם אותה אמא שבוכה על הבן שלה. רבן גמליאל בכה על בית המקדש. אחים יקרים, מה נאמר, מה נדבר, מה נצטדק? מה לומר, מה לדבר, מה נצטדק? הגמרא אומרת כל יום, מיום שנחרב הבית, קללתו מרובה מחברו, רואים את זה בחוש, רואים את זה בעיניים. אם נתבונן טוב, מוריי ורבותיי, אנחנו נמצאים בתקופה לא פשוטה בכלל. תקופה קשה בכלל ובפרט, מודים לקדוש ברוך הוא על כל צעד ושעל, אבל צריכים עכשיו בלילה הזה להתבונן היטב. זה לילה שבאה בזוהר הקדוש שצריכים לרדת עד כביכול בדור הקליפות ומשם להוציא את הניצוצות. לב תשעה באב זה לילה שצריכים לרדת למטה בשביל לעלות למעלה. לרדת למטה, מלמטה למטה לבדוק שם בפרחי הנפש. כל השנה כולם ישראל נמצאים בגדלות, בגבות אצל השם יתברך, מעלים כל יום את השכינה במצוות שלנו מעשיים. אבל הלילה הזה, הלילה הזה שנחרב בית היכלנו ונשרף בית קודשנו, אנחנו יושבים על הרצפה לברר מה קרה, חופרים עוד פעם שם בפנים בתוך השיטים לבדוק
מה קרה, למה עדיין לא נגלנו, למה עדיין אין לך יום, שאין קלטו מובא מחברו. איי, קראנו עכשיו דוברי בולי. הרי במסתרים. איי, דוברי בולי, הרי במסתרים, הייתי מסבירים. איי, ראיתי מסבירים שהתינוק יושב, שהתינוק נולד ושם דובר, שים אותו בתוך העגלה שלו, והעגלה במיטה שלו, בלול שלו, ושם שמים לו כל מיני ציורים יפים. בדרך כלל אצל הצדיקים שמים תמונות של גדולי ישראל, תמונות של צדיקים. אבל יש כאלה ששמים לתינוק גם תמונות של כל מיני בעלי חיים. הילד כל יום קם עם זה וישן עם זה ורואה את הבעלי חיים. מספרים על ילד אחד שהיה כמה שנים טובות עם הלול וראה שם את החיות שם, את הבעלי חיים איתו ביחד. אחרי כמה שנים שכבר התבגר הילד, הם הלכו לאיזה טיול באיזה יער, ראו שם אריה, והילד רץ לכיוון האריה. האמא ואבא צועקים לו, בננו, לאן אתה הולך? הוא אמר להם, מה הבעיה, זה אריה, זה החבר שלי, אני רגיל לישון איתו כל לילה. ולקום איתו בבוקר, אמרו לו, לא בני, לא בני, לא, זה ציור, זה לא סתם ציור, זה לא אמיתי, זה רק ציור. איי, אבל באמת, אריה מאוד מסוכן. תיזהר, אריה מסוכן, תיזהר, זה מאוד מסוכן. זה נראה, מדברים על זה ככה בתור ציור, היית על זה בתור ציור, התרגלת בתור ציור, אבל כשמתקרבים זה מאוד מסוכן. ידידיי, אהוביי ורעיי, דון עורר לי, אריה במסתרים. היה אריה הקדוש ברוך הוא, שמציירים את בית המקדש, בתור ילדים זה נשמע בית המקדש היה ונחרב, אבל כשמתקרבים ורואים, היה אריה הזה אחד יחיד במיוחד, היה רבי, הוא אריה אוהב, אבל יש דין ויש רשמון. ברגע שלא עולים על הנקודה, אריה מסוכן. מתקרבים יותר, רואים יותר מסוכן, כשזה מגיע ומתקרב זה מסוכן מאוד. היי, נמצאים בחושך, נמצאים באפלה, אין מי יודע מה נעשה, מי יודע מה נפעל, מי יודע מה חושך, מה אור, בלבול, מסתובב ברחובותינו. כל מדושטש והכל מבולבל. ואדם מנסה למצוא איזה מזור, איזה תעלה. על מי נפנה לצרות הכלל, או לצרות הפרט. אם אני מתבונן בצרות הכלל, שנה שלמה שעברנו, שנה קשה ביותר. איי, איי, אנחנו חיים כאן רגיל, רבותיי, אבל הרבה אבדות נעלמו בשנה האחרונה. הרבה אבדות שהלכו בשנה האחרונה. איי. אנשים שהיו קרובים אלינו, קרובים כאן איתנו. הלב ממשיך הלאה, זה אחת הצרות, זה אחת הקללות. שממשיכים הלאה, זה ברכה מצד אחד, הגמרא אומרת. שאם המת, אם המת, אם המת, היה כל הזמן נזכר, אדם לא יכול להמשיך. זה רע למת שהשתכר מן הלב, טוב מבית חודש. אומרת הגמרא במסכת פסחים, וגם בבא קמא, שאם לא, האדם היה שם את המת שלו בבית, וכל היום מסתכל על המת. זה היה למד שיקבר וגם שישתכח מן הלב, כי אם לא כל הזמן הוא היה איתו ביחד, לא היה להמשיך לחיות. אז ברוב צרות. אי, ברוב צרות. צרה בחמה חברתה. אוי, צרה בחמה חברתה. לא בסמי צרה אחת, מגיעה צרה אחרת. אין זמן להתבונן בזוועות, אין זמן להתבונן בצרות. חלק מהגללה גם שהגלו את עם ישראל לירושלים, נבוזרדן, נולדה להם מנוחה, כמו שאמר נבוכדנצר. לא זמן להתבונן. לא זמן להתבונן.
איי, אני חושב, צריכים להיות סוג של עיוור, רחמנא ליצלן. לא להרגיש את זה הקללה שנמצאים בה היום. כפשוטו ממש, צרה וחמה חברתה. אם יש רגעים פתאום של איזה נסיעה ארוכה, אתה עומד ומספונן ואתה שואל. הכזאת הייתה איך, ומה, ולמה. שיש קצת כאן הזמן להתבונן בין הפרקים לאדם ומגלה את גודל השבר. אבל הכללה היא שאדם לא ירגיש גם את גודל השבר. צלם מחבר חברתה. ירמיהו היה הולך ביחד עם הגולים. ציווה עליו למרנצה על מוזר אדם ירמיהו, אתה שומר אתה לא נוגע בו. ירמיהו עשה את הסוף של שלאות איתם ביחד. והם מוציא אותו בשל שלאות. ירמיהו מנסה לדבר, מנסה לדבר איתם, מנסה להודד את רוחם. עד ירמיהו הייתה בידו ברירה אחת, או לחזור לירושלים או להישאר, אבל נתן לו את הברירה למוזר אדם, או שאתה רוצה לחזור לירושלים. או שאתה ביחד מגיע איתם לבבל, אבל לא נוגעים בך, שומרים עליך, זה היה ציווי. איי, אמר ירמיהו, אני עדיף שאני אלך לשארית הגולה, שארית הפלדה בירושלים, אני אלך עם ה... והגולים מסתכלים על ירמיהו, ירמיהו, אל תעזוב אותנו, ירמיהו, ירמיהו, אל תעזוב אותנו. אמר להם ירמיהו, נשבע לכם בחיי, אם בכיתם בחייה אחת זאת קודם שגליתם מארצכם. היי, לא הייתם גולים. שם יתברך, עשיתי את ירמיהו לצאת מירושלים, כי אי אפשר שהצדיק ימצא לכם את ירושלים. לא רצה שירמיהו מחורבן, ירמיהו חוזר ורואה אצבעות חתוכות. רגליים, ידיים, טבח, טבח. ירמיהו מנשק את האצבעות ואומר, מדבר עם האצבעות, אמרתי לכם. לא כך וכך אמרתי לכם, לא כך וכך אמרתי לכם. סורו סורו מדרככם הרעים. עושים כולם שואלים, ירמיהו היה כהן. איך נטבע לאיברים של המתים הרבה תירוצים. אחד התירוצים זה היה פיקוח נפש, ירמיהו היה מחובר, מחובר עם כל אחד מעם ישראל. איי, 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 חי וראי, לכאורה, לכאורה שרואים צרות, מתרגשות ובאות עלינו. אם זה בכלל, אם זה בפרט. הזכרתי מקודם מה שאמר נבוכדנצר למוזר אדם. אתה הולך איתם ביחד ואתה דואג שאף אחד מהם לא יתבולל. אתה דואג שאף אחד מהם לא יתבולל. היי, מוריי ורבותיי שמתבוננים קצת על הצרות שיש לנו היום בדור שלנו. גם כי התערבו תפילה, אינני שומע. סקות הבנה לך, נעבור תפילה. היי, מורגש שערי שמיים סתומים. מורגש שקשה מאוד לפתוח שערי שמיים. יש כמין אדישות כזאת שנופלת על האדם. כמין ייאוש. שומעים אדם חולה. מזכירים את השם שלו כדרך אגב. פעם זה לא היה ככה. פעם, גם באופן הכללי וגם באופן האישי, ברור שאפשר לומר. האדם היה מתפלל, היה מתפלל בתמימות. לדעת שאין שום מציאות אחרת בי השם ידברך. הוא היה אומר, יהיה הסוסר, יעשה את כל המעשים, אין עוד בלבדו, לא המלוכה, שליט בעליונים, שליט בתחתונים. מה זאת אומרת מחלה, מה זאת אומרת
מצב קריטי, מה זאת אומרת, מצב אנוש, יש לך השם מתברך, יש את השם מתברך, יש את האחד הכי מיוחד. היום כיתומים היינו בעיניו. מרקי לא שומע. מקדישים לימוד, מה יותר גדול מלימוד תורה? תלמוד תורה כנגד כולם, מקדישים לימוד, לימוד של הפרט, לימוד של הכלל, עושים הכל, לכאורה, מה יותר טוב, הדור שלנו משופע ברוך השם, בשיעורי תורה, בזיכוי הרבים. מגיע לשטח, זה לא פועל. ארוחת החיים לא שואלים שאלות, אנחנו רק רוצים להבין, בלילה הזה צריכים לרדת למטה כמו שהתחלתי. ולשאול, ולשאול, לא שאלה. כנראה זה דורש משהו מאיתנו שאנחנו לא מצליחים להבין אותו. נתת לנו כללה של אדישות, של אפתיות, של צרה וחמה חברתה. אנחנו לא מצליחים אפילו להתבונן בכלל בגודל השם. אולי אפשר אפילו היום ומחר. לקחת אלבום תמונות משפחתי. תסתכל על אירועים שהם לפני 10 שנה. 20 שנה. 5 שנים. כמה כבר לא איתנו. וכל אחד שלא איתנו, איזה סיפור מאחורה, איזה סיפור של איסורים ותלאות. איזה סבל, איזה סבל. שלא יודעים מי סובל יותר, הבן אדם בעצמו שמתייסר במשפחה של לא יום ולא לילה. הילדים שאין להם אבא או אמא בשולחן שבת. ההורים שם יש הכיסא חסר. אחד הילדים חסר כאן. אחד הילדים לא נמצא. מי יותר מתייסר, המתייסר, הסובבים. סבבו לי צרות וכיפרו לי קרי ידיים ורגליים. ובתמונות. כולם מחויכים. כולם שמחים, אין אדם יודע מה צופה לו עתיד. יש כאן צרה וחמה חברתה, וכמו שאמרתי מקודם, הגדול ביותר זה האדישות שלא מצליחים להתפלל, וגם שמתפללים. יש כאן מה שחוסם, זה לא חוסר באמונה, ברוך השם. כולנו מאמינים בני מאמינים. עובדה שאנחנו ממשיכים הלאה כל הזמן. אם השם יתברך, אתה בעצמך יודע זה, כל זאת באנו ולא שכחנוך ולא שיקרנו בבריתך. אם אני אתבונן באסון מרון, איזה שבר, איזה שבר על שבר. למי יבכה? זה באמת למי יבכה? את הנשואים שבהם שישאירו אישה, אלמנה, ילדים.
שעדיין לא הצליחו לבנות החיים למחורי החמד הדבש שבדבש הסולת יש לנו כאן נציגים מהקריאה שרבי שמעון ביקש אותם מלאג ואומר תפשיל באלף סיפרתי אז באותה תקופה מה שאמרו על הצדיק הזה ידידי החיות זיכרונו לברכה איך היה בא כל בוקר למקווה וטובל שי תבילות ילד בגיל 13 שואל אותו המלן מה לך ילד בגיל 13 לעשות כל כך הרבה תבילות בבוקר אמר לו שי זה אותיות ידידיה שלם ידידיה שמור איזה השגות של ילד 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 אנחנו עומדים מהצד ריבונו של עולם גדול קיים שברנו מי הרפא לנו אם האסון היה קורה באיזה מסיבה באיזה מקום של עבודה זרה היה עוד צד להבין שאולי זה סוג של רמז אבל כאן ריבונו של עולם מה זה רמז זה משפט זה משפט על השולחן הטובים ביותר הסולת שבסולת היי השבוע הייתי באלעד אישה התקשרה וביקשה למסור שיעור אז היא אומרת שאבא שלה הלך בקורונה והחתן שלה במירון משפחה שלמה שתוך שנה שתי אסונות היא אמרה שכל לילה, כל לילה שואלים אין לילה שואלים או על זה או על זה אנחנו עובדים מהצד ושואלים ריבונו של עולם, ריבונו של עולם יש כאן איזה משהו שאתה מבקש, אנחנו צריכים לדעת מהו האטימות שנופלת עלינו היא מפריעה לנו להבין, מפריעה להבין, תעזור לנו להבין מה אתה מבקש באמת מאיתם ריבונו של עולם כולם מכירים את המשל המפורסם על אותו אדם שהלך לאיזה גג הוא עלה לגג, הוא עלה לגג ושם בגג הוא ניסה להיכנס לזה דלת שאסור להיכנס אליה ובדלת הזאת הוא הסתבך, ניסה לפתוח ולא הצליח מצד עצמו תקוע בתוך גג של 10 קומות צורח מלמעלה ואף אחד לא שומע הוא צורח מלמעלה ואף אחד לא שומע ואף אחד לא מקשיב הוא אמר אולי אני אזרוק כסף אנשים ירו את הכסף, ירימו את השטר, יסתכלו למעלה מי זה רק איי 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 הוא זרק שטר אחד אדם עבר הרים, לא הסתכל מה למעלה, מה למטה, לקח מבשיר הלכת, הוא זרק עוד שטר עד שהוא הגיע לשטרות היותר גדולים זרק את השטרות וכולם הולכים ואף אחד לא שם הוא ראה שנגמרו להשטרות, הוא לא רצה למות הוא מרגיש שהבטן כבר מציקה לו מאוד הוא לקח שם אבן אמר אני אזרוק על מכונית אחת הבעלים של המכונית יכעס עליי, יסתכל למעלה וככה יראה שאני קיים הוא זרק, התנפצה שם הזגוגית הבעלים מיד הגיע, מי עשה את זה? הוא לא ידע מלמעלה, הוא רץ גוגית, הוא חשב מהצד עד שהוא החליט לזרוק אבן על מוקד שיש שם הרבה אנשים ואז כולם הסתכלו למעלה והתחילו לצעוק, הוא אמר אל תצעקו בו, נשי יהודי לא סתם זרקתי, יש לי משהו לבקש השם יתברך זורק על יהודים מלא דברים טובים בית אישה, ילדים, בריאות, משפחה, הון ממון, חברה, יחס,
היי נשמה שנתת בי תורת וראת את היצרתך. דם ואם לא מעריך. לא להעריך זה בעיה בפני עצמה. יש אדם שבמקום להעריך, הוא מקלקל. היי, כולם מכירים את הסיפור הידוע עם אותו האישה שהייתה עיוורת. והתחדלה עם בעלה, הוא הסכים לקחת אותה עיוורת, היא הייתה בנורה שהוא גם עיוור. יום אחד הוא החליט שהוא מוכן לעזור לה, עשו ניתוח, הוא דרם לה את העיניים, ואז היא התחילה לראות, והיא לא ידעה שהוא דרם לה את העיניים, התחילה לראות, ואז היא ראתה, אני רואה בעלי עיוור, מה אני עושה עם בעלי עיוור, אני בחורה רגילה. היא פנתה אליו ואמרה לו, בעלי היקר, שהיינו שתינו ביחד לא רואים, זה היה מתאים. עכשיו אני רואה ואתה לא רואה, אין לי מה לעשות איתך, אני מצטערת מאוד, אני יודעת שעזרת לי ושמעתי שבאמת עזרת והיית חלק ממני, שמעתי את כל השיחות שלך. הוא בכה ואמר לה, אשתי, את יכולה ללכת, אבל רק תשמרי על העיניים שלך. העיניים שלך זה בעצם העיניים שלי. מי נתן לנו עיניים, אחי ורעי? השם יתברך נתן עין רואה. עין רואה זה מתנה מן השמיים, עין רואה זה מצלמה, המצלמה הכי משוכללת בעולם. הסליל שלו נגמר לעולם, לא בטריות, לא התנה, הכל מהשמיים, הכל מתנה, מהקל ברוך הוא. היי, אז לא להעריך זה בעיה אחת. אבל לקחת את העין הקדושה הזאת, שניתנה לנו בשביל לבאר אלינו בתורתך, ניתנה לנו להסתכל בבריאה היפה, כי ירא שמך ועשה אצבעותיך, ירח וכוכבים אשר כוננת, אדוני אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. לקחת את העיניים האלה, רחמנא ליצלן, ועם העיניים האלה להזיק למי שנתן לך את העיניים. שכינה מייללת, כלל מראשי, כלל מזרועי, ברכות דף ג' עמוד א'. כמה צער יש לשכינה הקדושה שאדם פוגם בעיניים, רחמנא ליצלן. כמה צער יש לקדוש ברוך הוא שאדם פוגם בעיניים, זה אחד העבירות שעליהן נרחב הבית, הגמרא ביומא דף ט' עמוד ב', גילוי עריות, זה אחד העבירות הגדולות ביותר בגמרא, מסכת יומא ד' עמוד ב', טוב מראה עיניים מלח נפש. נתתי לך עין, נתתי לך עין, שתראה אותי עין בעין, יראו בשום השם ציון. איך עם העין הזאת אפשר לקחת העין המתנה הגדולה שאנשים נלחמים עליה? איך נשאר בבית חולים? קמו להשתלת קרנית בר מינל. אתה מכניס את המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לך לתוך, לעומק הסדרה, כמו שמובן בזוהר הקדוש, שהעין, כל האדם, כל הקדושה, זה נקרא רשות היחיד, ושאדם פוגם בר מינל, מעביר את כל הכלים האלה לרשות הרבים, דיינו לסדרה אחרת. שאדם לא מודה, לא אומר תודה להשם יתברך על הכל, זו בעיה. אבל שאדם לוקח את מה שנתן לצור יד אחד דשי ותשכח את מכל אליך, ידוע מה שאומרים חז"ל על הפסוק הזה, ברור עולם ברד השכחה, אם לא השכחה אוי ואבוי. אם לא השכחה, היה אדם נתקע בצרות שלו כל החיים, אם לא השכחה אוי ואבוי לאדם. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני נתתי לך את השכחה שתוכל לחיות, ואתה שוכח אותי. היי, היי, הקדוש ברוך הוא רואה מלמעלה, שולח שפע לבן אדם, נותן לו חיים, בריאות, גוף הנפש, משפחה וילדים, הוא התחיל לזרוק מתנות, שאם לא מרים את העיניים למעלה, להגיד תודה רבה להשם יתברך. ועוד כמו שאמרתי מקודם, בבר מינל עוד יותר גרוע.
העיניי, אז הקדוש ברוך הוא רואה שלא מרימים את העיניי. ולא רק שלא מרימים את העיניי, אלא יותר גרוע. הוא מתחיל לזרוק אבנים. מתחיל לזרוק אבנים. זה מתחיל עם אבנים קטנות. וזה גודל יותר. והציור של האריה מתגדל יותר ויותר. איי, זה מתחיל מאבנים קטנות, זה גודל יותר והציור גודל יותר ויותר, עד שפתאום אדם נמצא בתוך צרה שהוא לא יודע לצאת ממנה. איי, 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 איי. עכשיו הייתי ביום חמישי האחרון בנתניה, ניגש של היהודי, אבא של אברך חשוב, שהאברך הזה היה מגיע לשיעורים בימי יום בתור בחור, מביא לי פתק ומתחנן אליי ואומר, אם אפשר שהשיעור לרפואת אשתו של אותו בחור, בחורה בת 22, בר מינן שגיבלו אצלה את המחלה נורא ואיומה, יום שישי היה MRI חשוב מאוד לדעת מה קורה שם, עוד התחילו את החיים, עוד התחילו את החיים, ואתה מסתכל על האבנים האלה מתחילות לגדול ואתה אומר ריבונו של עולם מה קורה כאן. היי, מוריי ורבותיי, וכל אחד בפרט יכול לחשבן ולדעת איזה נזקים, איזה אסונות כל מה שעבר עליו כל התקופה האחרונה. היי, רק לחשוב על מה שעברנו בכלל, מה שדיברתי מקודם על אסון מירון, חוץ מעצם הנזק בר מינן, הצורה שהייתה בנזק, החנק, תמונות של זוועה, מי פילל, מי חלם, זה בשואה היה תמונות כאלה של בגדים זרוקים, כיפות ומגבעות ומכנסיים. ונעליים, זה תמונות שזכרנו מהשואה, לא זכרנו כזה שנים רבות. בניינים נופלים, העולם גועש ורועש. יש כאן מי שמנהל את העולם ומתחנן אליך, תסתכל, אני קורא לך, אני קורא לך, תסתכל. היי, אחים יקרים, אדם חכם מסתכל למעלה. לא בגבורת הסוס נחבץ, לא בשגי שירצה, יש הרבה אנשים לשמוע הכל מהשמיים, תודה רבה להשם יתברך על הכל. וזה צריך להיות ככה, וטוב שככה, שאדם יודע שלו כוח של אמונה חזקה. אבל הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, לא בגבורת הסוס יחפץ, הוא לא רוצה שתהיה חזק, לא בשוקי שירצה. הוא לא צריך את השוקיים שלך, הוא רוצה שתפעל, להתפלל, הוא רוצה שיהיה לך טוב, האבנים האלה. זה לא לרעתך, אז רק שתרים את העיניים למעלה, תסתכל ומבקש משהו. גם כשאתה חזק באמונה זה טוב, זה מצוין, וככה צריך להיות. אבל זה לא התכלית, התכלית הגדולה היא שהקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך גם טוב, גם אמונה וגם טוב. השם יתברך הוא טוב ודרך הטוב להיטיב, הוא רוצה להיטיב לך. מוריי ורבותיי, אבל אני שוב שואל, מה לא הרמנו את העיניים למעלה? כמה תפילות, כמה הצהרות. ריבונו של עולם, איזה אומה, איזה אומה עשתה עם האלוה שלה מה שאנחנו עושים איתך. אחרי האסון הגדול הזה במירון, מי שהיום מגיע למירון, קודם כל מגיע למדרגות האלה. וכבר יש שם סיפורים של ניסים וישועות, ודבקות וזיצים, וכולם שם בגעגועים וכיסובים ושירים להשם יתברך. תלמודי תורה, סמינרים שיוצאים לצפון, מיד הולכים לשם להתייחד עם הקדוש ברוך הוא, להתייחד עם אותם 45 נשמות קדושות שעלו שם למעלה המזבח ביום ההילולה של רב שמעון בר יוחאי, שהם היחידים שאצלם ההילולה של רב שמעון בר יוחאי לא פסקה. שם על מי שההילולה למטה פסקה, למעלה זה לא פסק, היחידים שנמצאים שם למעלה עם רב שמעון בר יוחאי, והיכלה דרשב"י, והיכלה דרשב"י, למעלה למעלה. אנחנו להנחות והם למנוחות, אבל אנחנו שואלים, ריבונו של עולם, נסתכל, תראה איזה עם. הרי בטח שמעתם שמה שהיה בסין, בהודו, שהקורונה המשיכה אצלם לחלות, לבער ולחלר. הם לקחו טרקטור ושמרו את כל הפסלים. לקחו טרקטור, שמרו את כל הפסלים לגמרי. החרידו את הפסלים, למה אלוהים לא עוזר? אצלם יש תנאי, יש להם תנאים אלוקים, אצלנו אין שום תנאי. לנו יש בועה מסרת פסחים דפחית לגמרא שאומרת, אתה נותן פרוטה שיהיה בני צדיק, או שעיניה יהיה אני בן העולם הבא, הרי זה צדיק גמור. וכולם שואלים, טוב, אתה יכול להגיד שהוא צדיק? בסדר, הגמרא אומרת, מה זאת אומרת צדיק? מה זאת אומרת צדיק? מה, גם גוי שייתן צדקה וככה, אומרת הגמרא, זה מבעט, הגוי מבעט, יהודי לא מבעט, אבל כולם שואלים, מה זה נקרא צדיק גמור? הבן אדם נתן צדקה שהבן שלו יהיה חולה בריא, הוא נתן צדקה שהוא יהיה בן העולם הבא, זה לא נקרא צדיק גמור, זה אומר בעל שם טוב.
שצדיק גמור הכוונה שגם יהודי שרוצה שיהיה טוב, זה גם אור אלוקים מלמעלה, כי זה גם רצון השם. אומר הבעל שם טוב הקדוש, השם צמחה על דמניך, השם הוא הצל שלך. ואם יש לך משהו פנימי מתוך הלב שרוצה שיהיה טוב, אז גם השם רוצה שיהיה טוב, ודרך הטוב להיטיב. אם אתה רוצה שהבן שלך יהיה בריא, אז זה טוב, אצל היהודים מתגלה אור אלוקי שיהיה טוב. לכן זה לא סתם צדיק, זה צדיק גמור. היי, ריבונו של עולם, אז אנחנו שואלים כבן השואל את אביו. היי, כל זאת בעד ובלה שכחנוך, ריבונו של עולם, שואה, אינקיביזיציות, מסע אצלם. כל מכה, רק עלינו למעלה, רק פתחנו יותר, כל ישיבה שנחרמה באירופה, נפתחו כנגדה מאוד מאוד ישיבות בארץ ובגולה. כל בית הכנסת שנחרב, אם זה היה גויים, אתה לא רוצה, אם האלוהים שלהם לא רוצה, לא רוצה, לא צריך. אנחנו רצינו, אצלנו, מה זה לא רוצה? אתה לא רוצה, אנחנו רוצים. בונים בית כנסת, בונים בית מדרש, בונים בתי כנסיות, בונים בתי מדרשות, לא עושים שום חשבון, ממשיכים הלאה. אדם נפטר במוות טרגי, אדם נפטר בצער, איזה הלוויה, מתחילים את ההלוויה. התגדל והתקדש, וידוע הסיפור שמספרים בדרך כלל בנעילה. אותו מניין שהיה אחרי המלחמות, אחד מלחמת העולם, מניין של צדיקים גדולים, פתאום נפרס בשעת הנעילה, חייל, חייל שחטפו אותו לצבא. אותו מרדי אדרה שהיה שם בקהילה באירופה, אינני זוכר קדש, והוא אמר לאותו חייל, אני רוצה שאתה תעלה תפילת נעילה. כולם מבהלם, חייל בתפילת נעילה זה לא מתאים, זה לא חייל מרצון שהתגייס, זה חייל שגייסו אותו בכוח, אבל בכל אופן. זה לא מתאים שחייל יעלה בתפילת הנעילה, והוא עלה. הוא ביקש לדבר מילה אחת לפני הנעילה, נוהגים להגיד משהו של התעוררות. אז הוא אמר, ריבונו של עולם, נשארתי לבד בעולם, עוד שהייתי ילד, אמא הלכה, ואבא נפטר. ואותי גייסו לצבא, כל הגוף שלי חבול ופצוע ואין לי שום דבר בעולם, אני רק רוצה להגיד דבר אחד, התגדל, התגדל שמחה לעד, ריבונו של עולם. איפה נמצא עם כזה? גם בצרות הפרט, יושבים שבעה מה השבעה, באים רבנים, מדברים חיזוקים, לא משנה איזה אסון, לא משנה איזה משהו דרגי. ילד, ילדה, איש ואישה, זה לא משנה, זה לא מעניין, יש אל אחד משמו אחד. היי, ריבונו של עולם, אם ניקח לפני כן את כל הכנסים לפני כן, שהאדם היה לחולה, עושים כנסים, עושים התעוררויות. וגם אחר כך, הכנסים יותר חזקים, וגם תמיד עולה, זה מי שאומר, כל הקבלות שקיבלנו, שיהיה בריא, נמשיך את הקבלות האלה לכבוד נשמתו. ואני שואל שוב פעם, ריבונו של עולם, כל זאת בעד, ריבונו של עולם, ולא שיקרנו מבריתך, יש כאן משהו שצריכים להבין אותו. אז כנראה שצריכים להסתכל קצת בהיסטוריה. לפני שהגיע לחורבן, נפסלנו גם את הגמרא המפורסמת עם רבנו הקדוש. רבנו הקדוש קיבל איסורים קשים. הגמרא במציע, הגמרא אומרת שהוא קיבל חולי מעיים וכל זה בגלל אותו כבש. שהכבש רץ אליו, ויצטל הדרבונון מתחתיו, וראה אותו בוכה, ואמר לו, לך, אין מה לעשות. סוף אדם למיתה, סוף בהמה לשחיטה. לכך נוצרת, לך כי לך נוצרת. יחיד מכירים, לך כי לכך נוצרת. נגזר על רבנו הקדוש איסורים נוראיים. נגזר על רבנו הקדוש איסורים נוראיים. שאדם לא מצליח להתפנות רחמנא ליצלן. חודש האחרון באחת המחלקות שביקרתי שם, שומעים אנשים מתפתלים מאיסורים רק בשביל ללכת לשירותי. איי, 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 פתאום אוכל, לאכול רגיל נהיה מצרך נדיר. שנייה, קצת, קצת, אי אפשר הגוף מהר חולה מאוד, לא יכול לקבל. הכל נהיה קשה.
רבנו הקדוש מחזיק בעוז, ממשיך בפעילות, ממשיך בקדושה, ממשיך בתורה. היי, רבנו הקדוש ממשיך, אבל הייסורים לא בדלים ממנו, חז"ל אומרים, הוא ביקש, באותה מאכילה בקר, שאתם מאכילים את הבקר, תעשו לי טובה. כשאתם מאכילים את הבקר, זה שיהיה משל שאני מתפנה. כשהיה מתפנה חוץ מגבותכם, הוא היה צורח. ואז הוא רצה שמאכילים את הבקר יש קול, ואז העיר לא תשמע את הצער שלו. אומרת הגימורא, זה לא עזר לו. כשהוא היה צורח, כשהיה מתפנה, שומעים את הצרחות שלו. אונייה בקרחי הים, מהשומע את הצרחות שלו, שהיה מתפנה, רחמנא ליצלן. היי, עוברת עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה ועוד שנה. מגיע ימים נוראים. ובכן, צדיקים יראו וישמחו וישרים יעלוז. וצדיקים מרינה הגילו, וחסידים מרינה הגילו. היי, רבנו הקדוש, לא יכול להשתדל בכל התפילות. סובל ניסורי תופת, הוא חייב להתפנות. ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות, כולם בסוכה שמחים, כל החגים, שבתות. ורבנו הקדוש סובל ניסורים, יש שאלה נשאלת, רבנו הקדוש, הגמרא אומרת עליו שלא נהנה מהעולם הזה עם כל השירות שהייתה לו, שלא פסק משולחן הצום וחזרת, הרים את האצבעות לפני פטירתו ואמר, לא נהניתי מהעולם הזה אפילו כאצבע קטנה. איי, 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 איי. איך זה יכול להיות שרבנו הקדוש לא הצליח לבטל את הגזרות? רבנו הקדוש חיבר את המשניות. לא כולם זכו לתואר קדוש, לזכות לתואר קדוש. גמרא מסכת נידת שם, דוד ג' אומר את הגמרא, לא הניח ידיו למטה מדיבורו, קודש קודשים, ועדיין האיסורים ממשיכים. מה, הוא לא עשה תשובה? מה, הגיע ימים נוראים, הוא לא עשה תשובה? אלול, כיפור, ראש השונה, הוא לא עשה תשובה? איי, זה גם שאלה, זה שאלה גדולה. זה בעצם מה שאנחנו שואלים על עצמנו, ריבונו שלנו, עושים דברים, מה קורה כאן? אחים יקרים, גם בחורבן עצמו זה היה. אם נוכל לנשים, ילדי שומר על זה, תאכל אנשים את הדימוכים, מעשה באותה אימא שנפטר בעלה והשאיר לה את הילד העולל הזה. אומר שם המדרש, אומר שם המדרש, גם באיכות שימוני זה מובא, ברוב שהילד היה חביב לה, היא הייתה כל שנה שוקלת אותו ומביאה כסף כנגדו לבית המקדש, ברוב השמחה שהייתה לו באותו ילד. היה שם רב גדול, היה שם רב גדול. איי, ופתאום האימא הזאת שכל כך אוהבת את הבן שלה, נסים לחשוב על זה, זה בכלל לא נכנס בשכל. איך אימא שכך אוהבת את הילד שלה, שהייתה שמחה בו, זה היה בני היחידה, זה מה שנשאר לה בכל החיים אחרי שבעלה נפטר צעיר. איי, היא הייתה מרימה את התרומה כל הזמן לבית המקדש מרוב שאהבה אותו. היא לוקחת את הבן שלה, שוחטת אותו, מבשלת אותו ואוכלת אותו, לא נתפס בשכל. איי, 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 לא נתפס בשכל. אתם יודעים, יש פה מכה על מכה. כך מורה רבי צלב לעזר, יש פה מכה על מכה. הרי כולם יודעים מה שאומרת הגמרא. על הפסוק הזה, סליחה, אותו מדרש אומר, אם תאכל לנשים ילדי דיבוכים, ועונה השכינה הקדושה ואומרת, אם תאכל לנשים ילדי דיבוכים, היהרג במקדש אדוני, מלך וכהן. זאת אומרת, מה אתם שואלים? למה תאכל לנשים את הילדים שלהם? זה העונש? היהרג במקדש אדוני, מלך וכהן. שואל רבי צלב לעזר, אני לא מבין מה הקשר בין זה לזה. נו, אז מה אם היא אכלה את הילדים שלה? מה קשור בזה שהיא אכלה את הילדים שלה לזה שמלך וכהן, שהרגו את המלך, שהרגו את הנביא זכריה, שבא להוכיח אותם על מעלה להם ועל מעשה מראים? זה שלא שמעו זה היה טוב, אבל זה תשובה דווקא לנקודה של הילדים.
נקודה ישבו בירור עמוק קצת. העולם הזה מתנהל מידה כנגד מידה. אנחנו יודעים שאיסורים מחברים. כמו אומרת מסכת ברכות דפי ברית במלח, ברית באיסורים. מה המלח ממתק את הבשר? גם איסורים ממרקין אמונותיו של אדם, האדם מגיע למעלה. נקי, זך, אחרי איסורים. שלמה המלך אמר, שבח אני את המתים שכבר מתו. יש מתים שכבר מתו מזמן. הוא כבר מת, הוא היה חי ומת, היה חי. מלובב מכשירי. יש אחד היה מת כמה חודשים. יש אחד היה מת כמה שנים. יש אנשים ששנים מגיבי שנים הם מתים, האיסורים שלהם. שבח אני את המתים שכבר מתו. איי, איי, איי. אבל יש איסורים שלא רק שאין עליהם שכר, אלא הם בעצמם מביאים לעבירות. כבר אומרת, דחקות, עניות. האיסורים מאמירים את האדם על דעת כהונות במסכת דרומית דף ומעלה. רבותיי, אותה אימא עלתה למעלה בשמיים, אותה אימא שסבלה במצוק ברף שהיה בירושלים. היא לוקחת את הבן שלה, שוחטת אותו, מבשלת אותו, ואוכלת אותו. היא מבשלת את הבן שלה. ובטוח שהיא מוכרה, זה הבן היא אהבה, נכנס ברוח שטות עדיי. והאדם אומר, היא לא עושה ככה, אבל שיש רעה, ויש מצור, ויש פרדה, הכל משתבש. כשיש איסורים, הכל משתבש, חושר ואור, מאוד משמשים כחוכיה ביחד, בערבוביה. היא אוכלת ובוכה, היא אוכלת את היד של הבן שלה, את הרגל של הבן שלה. היא אוכלת את הפנים של הבן שלה. היא בוכה, אוכלת ובוכה, אבל לפחות נצפיה. אבל עוד יומיים רב מציג שהוא. ואז היא מתה. היא עולה למעלה לשמיים. האיסורים הם מרקים, אבלותיהם של ישראל. איסורים מסמרקים אבונותיהם של אבונותיו של אדם, אבל שהיא באה לשמיים, לא רק שהאיסורים נמרקו לה, האיסורים שגם האיסורים שהאדם עובר, זה איסורים גדולים שלא רק שאין עליהם שכר, אלא אדרבה הם אלה שמביאים את העונש. איי איי איי, איזה עונש גדול זה שהאיסורים בעצמם אין להם גם שכר, אלא האיסורים בעצמם מביאים עוד מטרה. זה מה ששואל הרב ירמיהו. תוכל אנשים ילדי דיווחים. הוא משיב תשובה, שכינה משיבה תשובה. שלחתי לכם את הנביא זכריה להוכיח אתכם, לעורר אתכם. לא רק שלא התעוררתם, אלא הרגתם אותו, שפכתם דם, יערק במקדש. הוא אמר להם, אם אתם לא תגידו את האמת, אני שוחט את כולכם. אמרו לו, היה לנו נביא שהוכיח אותנו, ורצה להחזירנו למותם, רצה להחזירנו למותם, ושחטנו אותו, אחמנא ליצלן, אבל אני ארגיע את הביבוע של הדם. והלוקח עליו ילדים, תינוקות של בית רבן, זקנים, תלמידי חכמים, גדולי עולם, סנהדרין, דיינים, שוחט על אדם של זכריהו ואדם ממשיך לבעבע. דמים בדמים נגעו, והאדם ממשיך לבעבע, והוא שוחט ושוחט ושוחט בלי סוף. עד שהוא נעצר ואמר, תגיד לי, זכריה, זכריה, טובים שבהם הרגתי, טובים שבהם הרגתי. מה, אתה רוצה שיגמור את כולם? יד הפסיק אדם לבעבע. אין בזה השגה בכלל במה שקורה שם. מה קורה שם, ריבונו של עולם? זה בעצם מה שקורה לנו בבועד ובבועה. ריבונו של עולם, טובים שבהם אתה לוקח. טובים
אם שבהם אתה לוקח. היי קרנות על המקרבי קרנות בקופות צדקה. שישכן מול הבית יהודי יקר שבעיקרים. הרב מיר, הרב החסיד הרב מיר ויסלובסקי זכר צדיק לברכה. אני כל יום מסתכל שם בתוך הבית שלו ואומר, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, טובים שבהם לקחת. איזה יהודי, איזה יהודי. איזה ענוות חן. איזה דרך ארץ, איזה מידס, איזה מידור, איזה יראת שמיים. איזה קבלת האחר. איזה אהבה לכל יהודי ויהודי. אני בעיניי ראיתי אנשים שלא מפסיקים לדבר. מדבר איתם, שומע ומקשיב. לא משנה איך ומתי היה לו חברותה שהוא לומד איתו קבלה. ולומדים קבלה במשך כל הלילה. אבל הייתה לו קבלה שהיא קבלה אחת אחרת, שלא אומרים ליהודי לא. יהודי מבקש עזרה, לא אומרים לו לא. אז הוא היה שואל את החמוס, תגיד לי, יהודי התקשר עכשיו בשתיים בלילה, האם זה מצדיק את הביטול תורה הזה? האם באמת יש צורך רציני או לא צורך רציני? האם באמת אפשר לדחות למחר או לא? זה היה הנידון שלו בסוגיה חוץ מהעולמות שהיה שרוי בהם. היי, איזה יהודי, איזה יהודי, איזה יהודי, איזה תפילות. בזמן הקורונה שלא היה תפילות בציבור בפסח, הייתי שמע אותו מתפלל. משל היה שם איזה 400 איש איתו ביחד. מברכות השחר ועד אדון עולם שאחרי התפילה, איזה הלל, לא מבסס שום ניגון. אחר כך אמרו לי המשפחה, התפרסם, שהוא גם צילם את עצמו בימי כל יום מתפלל, כי הוא כבר הבין שקלטה אליו הרעה. אז הוא רצה שהילדים הקטנים שעדיין לא ראו את התפילות, שילמדו איך מתפעלים עם כל הגשמק ועם כל המרד. כל השמחה, עוד והדר לפניו, עוז וחדווה במקומו. צדיק הזה הלך משום הדעת, גיל 47-48. ילד. איי, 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 איי. הוא עשה הכנה לכל ילד לפני הבר מצווה, לפני החופה, דברי כיבושים, דברי חיזוקים. כמה יהודים כאלה אתם מכירים, כמה אנשים בעולם אתם מכירים כאלה. ונכון שאנחנו יודעים בדוד, דודי ירד לגנו ללקוט של שני. איי, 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 יש הרבה שושנים כבר למעלה. ריבונו של עולם, טובים שבהם לקחת. טובים שבהם לקחת. איי, ביציאת נשמה, כמה פעמים הייתה כמעט מעמד של יציאת נשמה וזה הפסיק. את השירים שהוא בעצמו הלחין, כולם שרו שמה, אני שומע את זה מהבית, היה שם שבוע של תשובה, תשובה, שבוע של אריכות ימים ושנים, שבוע של תכלית, שבוע של לזכור, שהעולם הולך, ימינו כצל עובר, לא כצל אילן ולא כצל כותל, אלא כצל ציפור שם באוויר. ציץ נובר כענן כלה הרבנו שעבט היום כאן בחר בקבר וכך הלום ירוב. איי, איי, איי. תופים שבהם לקחת.
שאלתי דבר, אם הייתה פרידה או פה שכן. הוא נפרד מכל אחד באופן אישי. אבל דבר אחד הוא בעצמו לא יכול להחזיק מהמעדים הקטנים, הוא רק בחר. עבד השם. הוא כתב כמין צבא, זה בכלל לא צבא, זה איזה אלון שהם הלכו לפני שנה על איזה שבת חיזוק, ובכלל בלי שום קשר לכלום, הוא כתב צבא כל כך חזקה. הוא כתב חיזוק לשבת סקוית, יש לי התאחדות, ותראה, שבת זה ממש כמו צבא, לא אוהב כל יהודי. להאמין בהשם יתברך, הקול של השם יתברך, ברור העולם בעל המפעל, אתה זוכר את כל המפעל, מפקד כל יצורי קדם, פניך נגלו כל העולמות והמון הסתרות שבראשית. היי אחים, היחים יקרים, אני עדיין בשל הטובים שבהם לקחת. צריכים להתבונן איך מפסיקים את המגפות האלה, איך מפסיקים את הצרות האלה. היי, צרה בך בחברתה, ואנחנו מנסים, עושים, מה אפשר לעשות יותר, מה צריכים לעשות חוץ מזה? היי, אבל כולנו יודעים שרבנו הקדוש, גם סבל 14 שנה, כמו שהזכרתי מקודם, וגם אדם הזה לא הפסיק לבעבע, אבל בסוף זה הפסיק, וגם האיסורים של רבנו הקדוש הפסיקו. יש נקודה אחת שצריכים לזכור ולדעת. שאיזה יהודי אחד שאל לאחרונה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו, ענה לו אדם חכם. משל למה הדבר דומה, זה לא משל, זה סיפור שבאמת היה. אבא אחד, שהבן שלו פרש מהדרך ויצא מהדרך. פרש מהדרך ויצא מהדרך ועזב דרכה של תורה. יהיה עם חברים בעייתיים, לציון היקרים המסורים בפז, אמונים אלו תלך עם כל השפטות. הילד הזה הלך והידרדר, והידרדר, והיה מגיע עם החברים שלו לבית של אבא שלו, ויום אחד הם שתו והשתכרו שם ושברו את כל הבית. הנזקים שבבית. היו נזקים עצומים וגדולים, זה הגיע לעשרות אלפי שקלים. ראיתי שרב מלך בידרמן מספר שפנו לרב פינחס בונקר, שהוא חזק מאוד בקטע של נושרים. שאל אותו אבא, הילד הזה מרוב בושה לא חזר הביתה, הוא התבייש, הוא התפקע קצת בעינו והוא התבייש. הבית של אבא שלי שברתי, הרסתי, טבחתי. מאות אלפי שקלים, עשרות אלפי שקלים, עשרות אלפי שקלים, נזק גדול של עשרות אלפי שקלים. לכן הוא הלך וברח, ולא בא הבית, לא יום ולא ימיים, ואבא מחפש אותו, מחפש ולא מוצא, אמרו לו, שמע, אולי תפנה לרב, הרב בונקר, שהוא בדרך כלל, פונים אליו כל הסיפורים הקשים ביותר בנשירה. הוא אמר, כן, הוא פנה אליי, רק תדע לך שהוא התחיל לחזור קצת הדרך הישר, בחודשים האחרונים הוא התחיל להתפלל, חזר לשיעורי תורה, עולה על המסלול, אבא שמח שמחה גדולה, ברוך השם, יופי, אני רוצה לדבר איתו. אמר לו, אפילו אז תראה, הכתובת שלו היא כך וכך, תלך אליו, תסתכל, תדפוק בדלת, מקווה שיפתח לך. אומר, למה שלא יפתח? הוא אומר, אני מקווה מאוד, בסדר, המצב של הרוחני בסדר, אבל מקווה שיפתח לך. הוא הלך, דפק לו בדלת, הוא מסתכל שם בתוך העינית. הברש, הבן מסתכל, והבן לא פותח, הברש, הרב בונקר, ואמר לו, כבוד הרב. למה הבן לא פותח? הרב פנחס אמר שבאמת זו שאלה גדולה, אני אשאל את הילד. הוא ניגש אליו בדינות ואמר, אני לא רוצה להתערב לך, אבל אבא שלך הגיע אליך, אתה יודע את זה וראית אותו. למה לא פתחת את הדלת? הוא אומר, אני מתבייש לפתוח את הדלת, אני יודע מה הוא מבקש. הוא רוצה את הכסף, הוא רוצה את הכסף שאני חייב לו. הוא רוצה עשרות אלפי שקלים שאני חייב לו, ואין לי, אין לי, אני מתבייש, אני רוצה לתת לו, ואין לי. אני רוצה להביא לו, ואין לי, אני אעבוד קצת, אני קצת יהיה סוף, ילווה, יהיה לי ואז אני אחזור. אמר לו, הרב טיפש, הוא לא צריך את הכסף שלך. אבא לא צריך את הכסף של הבן שלו, אבא צריך את הבן שלו בעצמו, לכבודו בעצמו. הוא לא צריך את הכסף של אבא, רק לרבותיי הקודש, הוא לא צריך את כל הטובות שאנחנו עושים, הוא צריך אותם את הלב. צריך את הלב, מחמל אני בבית, כמובן שכל המצוות והמעשים טובים זה חלק מנתינת הלב לשם יתברך, אבל שנותנים לשם יתברך טקסים ודברים, הכל טוב. שכר על הכל, כל דבר תורה, גם שלא נשמע, כל תפילה, הכל, אבל השם יתברך רוצה משהו עמוק לנשמה. השם יתברך רוצה שכל אחד מאיתנו ייתן לו את הלב. אם אתה מארגן מוקד תהילים, ואתה שולח אותו בוואטסאפ, ובוואטסאפ הזה גם עוברות תמונות לא ברורות, לא בריאות, לא שאתה עולה בלי הלכה.
ובכלל כל המושג הזה בעייתי כידוע. מי צריך את הקבוצה שלך שאתה נופל שם לבורות נשברים? מי צריך את הקבוצה שלך? היי, לא שחס ושלום מזלזלים מכל דבר טוב שאדם עושה. כבר אמרת על המעבוד דבר עצי מצווה קלה וברוח ונאמרה ששכר מצווה מצווה ושכר עבירה עבירה, אבל העיקר זה השורש, זה השורש, זה השורש, זה השורש. רבותיי, אלוקים רוצה, אלוקים עשה את האדם ישר. הוא רוצה אותם יהודים כשרים וטובים. הוא לא רוצה מאיתנו, הוא רוצה אותנו, בכבודנו בעצמנו, הוא רוצה אותנו. שבו הוא רוצה כל אחד ואחד מעם ישראל. אמנם הלב סגור, הלב עצום. כנראה שיושבים על הלב הזה הרבה הרבה משקעים של טומאה. צריכים לפתוח את הסתימה שהייתה בצנרת, אי אפשר להשאיר את זה ככה. רבנו הקדוש 14 שנה, אין כמותו בעולם שיכול לעשות דברים טובים בקדושה וטהורה, אבל עדיין האיסורים המשיכו עד. שיום אחד המשרתת רצתה לטאטות שם, מחלוקת מה זה היה, אם זה היה עכבר או זה היה חתול. היי, ואז אמר לעצמי, תניחי, תניחי, ולחמם על כל מה שמתי, באותו הרגע פסקו איסורים. גם רב חיים שולביץ, וגם רב חצקל למישטיין, שתיהם עמדו על הנקודה. שאלוקים מדבר ומבקש משהו, צריכים לעשות את מה שהוא מבקש. רבנו הקדוש, מעלתו גדולה ועצומה, אבל עדיין לא הגיע לנקודה שבגללה באו איסורים. עדיין לא הגיעו לפרט שבגלל לא היו האיסורים, שהגיעו לפרט של האיסורים זה ייגמר. נבוז הרדן שוחט ושוחט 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 ואדם בעבר. אבל ברגע שהוא הגיע להכרה שיש פה יש דין ויש דיין, הרי למה הנביא הגיע להוכיח אותם? יש דין ויש דיין. הנביא הגיע להוכיח אותם כי יש דין ויש דיין. והם הרגו אותו, שהוא בהתחלה התחיל בעצמו לשרות, הוא הראה שאין דין ואין דיין, שהוא עצר ואמר, היי, מה, שכחתי את הדין שלהם, אז אתה מאמין שזה לא בידך? אתה מאמין שיש כאן משהו מלמעלה, יש כאן איזה מסר, אז גם הרשע הזה הצליח להפסיק את הדם של בעבר. אומר הרב רץ כדי משנה, שמגיעים להכרה, אז באה ישועה, שמגיעים להכרה, אז מגיעה ישועה. חיים בעולם החושך הזה, האמונים מלא תולעת עם פגוע השפטות. דיברנו עד עכשיו על משפחות שאיבדו את יקיריהם בגשמי. כמה אלמנות יש ברוחני, בלי הרבה לפרט, בלי הרבה רמזים. היהודי תלמיד חכם עצום ברב, כל בלם גילוי השם. סיפר לי שהבן שלו בגיל 24 נחשף לרשת, נשוי. אומר לה, לאישה הצעירה שלו, או שאת באה איתי, אני לא רוצה יותר לחיות חיי תורה. או שאת באה איתי, או שאני הולך לבד. לפני 3 שבועות הוא נתן גט. סיפר לי אבא של הכלה, אמר, היינו בהלם. אתה מסתכל ולא מאמין, זה האיש. לא מזמן היה ברית לאחד הילדים שלו. הכל בסדר, הכל רגיל. אנחנו עדיין נמצאים בדור שהרבה טומאה ירדה לעולם, אנשים מתפרקים, הרבה ניסיונות והרבה קשיים. היי, ועכשיו הגיע הזמן לצערנו הרב, שאנחנו חוטפים מכה ועוד מכה, וצרה בחבר חברתה. צרה בחבר חברתה, בין בגשמי, בין ברוחני. ואנחנו עושים הרבה דברים יפים, אבל כמו שאמרתי, הקדוש ברוך הוא לא רוצה מי.
מאיתנו, הוא רוצה אותנו. קדושים תהיו קדושי השם אלוקיכם. אני לא רוצה יותר מדי להאריך בזה, אבל שאלה אחת אני רוצה לשאול. אם אדם יש לו מכשיר בכיס שיכול לראות נשים, מה שהקדוש ברוך הוא הכי הרבה שונא, איך זה מסתדר עם כל האידיאל וכל ההשקפה וכל התואר שהוא משדר? כל ראייה בריאה ונולדו אחר לכם וכן לכם אשר אתם שונאים אחריהם. וייתם קדושים אליכם, קדושים תהיו קדוש אני השם אלוקיכם. אחים יקרים, זה קצת יותר עמוק, זה קצת יותר עמוק, אני לא רוצה יותר מדי להאריך, אבל עוד נקודה אחת, זה קצת יותר עמוק. אבל קודם כל על השאלה ששאלנו לרובה כבר יש תשובה. אנחנו לא יותר טובים מרבנו הקדוש, ממה שהיה בזמן החורבן עם האדם שבעבע של זכריהו. צריכים לנגוע בנקודה, ברגע שהנקודה, ברגע שניגע בנקודה, ולאו דווקא כללית, כל אחד ואחד גם באופן אישי, הנקודה נפטרת. צריכים לבקש רחמים מהשם, קודם כל שיסיר מעלינו את המסכים האלה. המסכים של החושך, המסכים שאתה מנסה להתפלל ולא מצליח, המסכים האלה שאתה מרגיש חסום. האמת מהמידה שהכל הסתרה, כמו שאמר רבנו הקדוש הבעל שם טוב ורבי נחמן מברסלב מדבר על זה בספרים, המשמעות הגדול של קורי עכביש, זה כל זה מסכים של קורי עכביש, אבל האמת מהמידה, אדם יכול לבקוע שערי שמיים. מרן הרב שטיינמן, הוא לא הרגיש טוב, קרא לרופא, הגיע הרופא, והרב שטיינמן אמר שאין צורך להכניס אותו. שואל את הרב, למה כואב לך? אומר, הכל בסדר, כבר עשיתי תשובה. ברגע שפונים למקור הכל כבר מסתדר, לחי ולחי, פונים למקור הכל מסתדר. אז אם כל אחד מדמיין כמה יכולנו לחסור, כמה עוגמת נפש, כמה עמדות. אם היינו נוגעים בנקודה, נוגעים בנקודה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו כל אחד ואחד לבידי מורת נפשו. עכשיו לא עובד נפש. הרבה צרות. הרבה יתומים, הרבה אלמנות. הדמעות היו נחסכות אם היינו קצת נוגעים בנקודה. היי, הכל חשבונות שמיים נכון, אבל הקדוש ברוך הוא נתן את הכוח של התפילה, את הכוח של אמונה. אמר שהכותב שהתפילה היא פועלת בטבע. מה אפשר? הרי בן אדם יכול להתפלל הרי להפוך את הטבע, אומר אמר שם, תפילה בעצמה היא טבע. קדוש ברוך הוא יצר בטבע, שאדם יכול לשבר את הטבע, תפילה בעצמה היא טבע, יא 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 יא. היי, בספרי הקבלה בבואר של ירושלים, עומדת הנפש הבהמית של האדם, וזיון עומדת לנפש האלוקית של האדם. היי, ראיתי שואלים על רבי עקיבא ואשתו, אשתו של רבי עקיבא, רבי עקיבא אני ואשתו ביחד, הוא אומר לה, רחל, רחל, אני אתן לך ירושלים של זהב, גם דווקא ירושלים של זהב. עבודה אישה שבעלה הולך אחרי שנה, שנתיים, שלוש, היא כבר שוכחת אותו. אחרי 24 שנה, אשתו של רבי עקיבא, שומעת שרבי עקיבא מגיע עם 24,000 תלמידים, והיא הולכת לקראתו, אומר למדרש, אמרו לחברותיה, בעלך זה לא אותו עקיבא העני שהיה פה שלא על אפילו תבן. בעלך רבי עקיבא, הוא מרב גדול 24,000 תלמידים. 24,000 תלמידים לבעלך, הוא בטח מרשיר גדול, כדאי לך להלוות אולי איזה בגד וגם תכשיט לבעלך. והיא אמרה, יודע צדיק נפש ואין טוב, מה אפשר פה? יודע, צדיק, היא הולכת אליו ככה ונופלת את השם הרגליים ומנשקת את הרגליים שלו ואמר רבי עקיבא שלי ושלכם שלנו, מה הולך כאן? חידים מסבירים בדרכי החסידות באופן נפלא ומבואר, רבי עקיבא
רבי עקיבא חי עם אשתו. כל יהודי שמתחתן, אז צעירים, הכל בסדר, הכל טוב. מתבגרים, ההתלהבות יורדת, אפילו אחרי 5 שנים יש ילדים, יורדת ההתלהבות. רבי עקיבא בנה את הבית שלו, שכל הקשר הוא אלוקי. גם הקשר הגשמי הוא בעצם מורני. קודש בוק נמצא בכל צד ושאל. כל צד ושאל, הקודש בוק נמצא איתנו ביחד. במילה שהקשר הוא אלוקי. הקשר בין בן אישה, הקשר בין אבא לילדים, הקשר בין אדם לחברה הוא אלוקי. הוא רואה את השם מתמר בכל מקום הזה, יודע, זה הכל אלוקות. אין דבר כזה של בלי, אין דבר כזה ירידת ההתלהבות. הכל ממשיך כרגיל, כאילו זה היה פעם ראשונה. וזה מובן אחרי 24 שנה, אשתו מגיעה, מנשקת את הכפות רגליו. אחרי 24 שנה, בן לא נמצא, כן. אחרי 24 שנה, בעלי לא נמצא, הקשר בינינו אלוקי, זה קשר מיוחד. ואבי זה מובן טוב, אמר לי, ירושלים זה הלב של בנית. אמר לי, עקיבא לאשתו, אני אקנה לך, ירושלים של זהב, הלב של בנית, היא תהיה זהב. את הגשמי להעביר לקודש ברוך הוא, הלב של בנית, היא תהיה זהב. כתוב שם בגמרא שאשתו של רבן גמליאל גם רצתה ירושלים של זהב, הוא אמר לה, לא כמו אשתו של רבי עקיבא, היא עברה ועברה ועברה ועברה. 24 שנה בלי בעלה. כשהוא חזר אחרי 12 שנה, היא אמרה שהיא הולך אותם, הוא הלך והיא אפילו לא באה, ושכנה היו מבזות אותם ומשפילות אותם. והיא בשעה ירדה למטה, למטה היא החדירה את הקשר האלוקי. בספרי הבעל שם טוב מבואר, אחד המלכה מקומן אומר שאשתו של רבי עקיבא, ברוב הקשר שהיה, היא הרגישה שבעלה איתה, שהוא לומד תורה, הוא עושה רצון השם, זה מנחם אותה, הכל זה רצון השם. רבותיי, מתחזק ביחד, בונים בתים של תורה. היית בת סמינר, איך פתאום הפכת למחתיאת הרבים? איך זה יכול להיות? בונים בית, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. וגם בחופה, חתן אומר לכלה, אם אשכחך ירושלים, אם אני אשכח את הנפש הבהמית שלי, אשכח ימיני, אסור לאדם לשכוח שהוא בהמה מהלכת. אסור לשכוח שאנחנו בהמות. בלי השם אנחנו לא שווים שום דבר. אסור לשכוח את זה לרגע. היית עד עכשיו, עד כיתה י"ב, בסדר גמור, מה קרה, איך פתאום הפכת למחתיאת הרבים? אין דין ואין דיין? כל פתאום מותר? כנ"ל לחתנים, תסרוקות ותספורות. מה הולך כאן? מקימים בית בישראל, תספורות שונות ומשונות. זה בית של תורה, זה בית ששם השכינה צריכה להיות. כל בנוי על מודרניזציה, מתחיל עם מודרניזציה ונגמר מודרניזציה. מה הצעקה? מה הצעקה? אמר פעם אחד הגדולים, הצעקה מביאה צעקה, הצעקה האחרונה מביאה צעקה. ופתאום אתה יכול לראות גם איזה אחד שבסדר, פתאום מוגן. בוא תסבירי לי מה לבית של תורה והדברים השטותיים האלה. בית שבן אדם קם בבוקר ואומר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים, שחזרת בי נשמתי, בחמלה רבה אמונתך. איך בבית כזה שייך שיהיה כלא מכשירים, איך? איך בבית כזה כאלה תסרוקות? זה מתאים למתחזקים, לאלה שנפלו. בתים של תורה, כל המלבושים האלה, כל המכנסיים האלה. חביבי אלוקים מבקש אותך, תביא לו מתנות, תודה רבה. הוא רוצה אותך. איך אתה נראה? דוד שלי וסבא שלי והמעשים שלי, זה טוב. אבל איך אתה נראה? איך אתה נראה? איך אשתך נראית? איך את נראית? איך אתה נראה? תסתכל, תתבונן. זה נראה לך רצון השם? זה נראה רצון השם, רבותיי, אנחנו שואלים, מה? אני נכנס וחלילה. שלא פה אפילו שמץ של קטרוג, חלילה, זה נטו להתעורר. כל טוב וכל המעשים טובים וכולם אוהבים וכולם ברורים. אבל בואו תעשו שני יחד. בלעדיין וואטסאפ. סוף יום, תעשה חשבון, מה העיניים שלך ראו? זה לא העיניים שלך.
עיני השם אני רעב, זה עיניים של השם. זה לא עיניים של רב בכלל. אין לך בכלל רישות להסתכל בהם במקומות אחרים. לקחת מכשיר שלך, לצערנו הרב, זה נכנס בשבקים, זה נכנס בפנים, בתוך, תוך תוכו של הציבור שלנו. נו, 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 הצהרות, תפילות, מוקדים של תהילים, שלא יעב להאמינה ששוב פעם חס וחלילה הכל טוב. אבל זה מה אנחנו מביאים, זה לא מה אנחנו. אנחנו צריכים להביא אותנו. אדם כי יקיב מכם קורבן. מכם קורבן, אתה תהיה קורבן. הרב הקדוש ותודותיו, זכותו תגן על כל ישראל, אמן. היה הולך ברחוב, רואה את הבובקט, את אלה שמיישרים את הכבישים. היה אומר לנכד, לבן, אני מוכן להיות למען השם מתחת, שירדדו אותי בשביל הקדוש ברוך הוא, אני מוכן. אני מוכן שירדדו אותי בשביל הקדוש ברוך הוא, למסור נפש. אני אומר, מלבל הרבצה איתי לקטן, לשבר את הטבע ולמסור, ברגע שאדם הוא בלי ספר, לא בתורה, לא בתפילה, שידמיין איך הוא נשרף לכבוד השם יתברך, איך הוא נשרף לכבוד השם יתברך. הוא אומר, ויעשה את זה באמת ולא יהיה שקרן. אף אחד לא מכיש לך להישרף. תסתפר נורמלי, תתלבש נורמלי. תראה לקדוש ברוך הוא שאתה בן תורה. תראה לקדוש ברוך הוא שאתה מכבד את עצמך, מכבד אותו, אתה מכבד את המעמד שאתה בן של מלך, אתה מבין שהכל אלוקות זה נפש הבהמית. אם אשכחך ירושלים, תשכח שאתה בהמה, תשכח ימיני. תדבק לשרך, יגיד לא אזכרך, אם לא אלה, החתן אומר לכלה, גברת, אם אני אשאר בהמה, אם אני לא אשכח שאני בהמה, לא נוכל לדבר אפילו. יש בתים שהבעל והאישה חיים ביחד, אבל 20 שנה אין בלב שיחה אחת נורמלית. הוא באייפון שלה, הוא באייפון שלו, היא באייפון שלה, היא בבגדים שלה, המודרניזציה. היא רוצה לרצות החברה, הוא רוצה לרצות היצרים, הם חיים בבעל ביחד, כמו שני שותפים, לא יותר מזה. אם אשכחך ירושלים, אשכח ימיני, אם פשורה שאתה בהמה, אם לא אזכרך, אני לא יכול לזכור בכלל מה זה אישה. אחרי זה שואלים למה הנוער ככה. רבותיי, אחרי זה שואלים למה הנוער ככה, צריכים לטפל קודם כל במבוגרים. שאומרים אברכים שמתחתנים, 25, 30, הולכים בביתה באופנה, מה אתה רוצה להיות ל-15 שאדם שלא רותח? מה אתה רוצה, שהוא לא הולך בביתה באופנה? תחליט, בית הבית של תורה או בית של טומאה, בית של תורה או בית של מודרניזציה, אחת המשרקות האלה. יש שווה פוסקים שתמיד גם איסור לב נאורית, אתה יודע את זה? אדם חי, בסדר, אני עושה, ואני פועל, ואני מביא, ומוקד תהילים, ומוקד כאן, תודה רבה, באמת זה טוב ויפה. אני רוצה אותך, אני רוצה אותך. אחים יקרים, הקדוש ברוך הוא צועק, שובו עליי, כתוב ברבנו יונה, עיקר התשובה זה היגון, יבין לבבות, קודם כל תבין, לפני שאתה עושה דברים, תבין, תתבונן, תעצור, יבין לבבות, כי רב אמר עוצמו את השם. והתברר בלבבו לבור, ראיתי כסוס כפרד, אין אבין, נשיתי סופי, שוכח את הסוף שלי, ודם ניתופי, וגזלתי וחמסתי ואדם בוססתי, ולא זכרתי עוד במוות אשר לא ישאיר ממני בלתי, עם גבייתי ואדמתי רחמון הניסיון. רבותיי, כשמגיעים לסוף, שבוך הוא אמת, אבל תראו אמת. אתם יודעים מה אפשר את הקודש בו באמת וכתבו באמת? הרי דוד אומר, כמו שבחותמת רותמים וזה הפוך, אז כאן זה גם באמונה, הקודש בו באמת, מה שנראה לך זה הפוך, זה אפשר לך, אפשר שני. יש הרבה סמינרים שרוצים לעזור בתשובה. יש סמינר אחד שמחזיר את כולם בתשובה, זה חבר קדישה. כשמגיעים לשם, הייתם פעם על החמבית מרחף מול בן אדם. לא חושבים על כלום חוץ מהמוות הזה. כשמלאך המוות מרחף מול בן אדם, אתה רואה אדם מבועת כולו מפוחד. אימה בחדר. אימה. אימה, אימה. צריכים לעשות סיבוב פעם בין במחלקות האלה. לעודד אנשים ולשמח, אבל גם להתחזק ולראות כמה אנחנו עשירים. עבודה אנחנו תאמו אמת, בסוף
כולם מבינים שהכל היה אמיתי. כשברוך הוא מחפש כל אחד מאיתנו, אני רוצה אותך בעצמותך. שבדבר מבקש כל אחד מאיתנו, אני רוצה אותך בעצמותך, תפסיק עם הסיכובים, תבוא אליי אתה בעצמך. היי, אחים יקרים, תירפנו את הכל. קיבלנו אסונות, חבטות, ומכות, וצרות, ועוגמת נפש. וסקות הבעלה לך בעבור תפילה. שערים כולם נסגרו כמעט. היי, אבל אתם יודעים, אם נתעורר, כתוב במשכון, שאסור לקחת משכון לעני. תורה מזהירה, וערב תשיבנו לו. לא תחבור לחיים ברכת. אדם לוקח משכון בבן אדם, איזה אחד לקח הלוואה. מזהירים אותו מזהר, אם זה משהו ישן איתו בלילה, אל תיקח לו את זה. יקסותו לבדו במשכב. והיה קיצרו קיצר כדאי. שבו יש מצעקתו, שמעתי כי חננו אני. צעוק יצעק אליי, רבותו לבעלי המוסר במילים, מה זה צעוק יצעק? ככה אתה מספר אומר, כל יהודי שהוא אני, יש לו שתי צעקות, גם למה אתה לוקח לי? ואחד יש לו צעקה, אתה תשבור כמו לא אני. ואתה תשבור רק על מישהו יודע שככה העולם צריך להתנהל, ולכם על אותו אני, שמוע יש מצעקתו. שתובע מה אם יותר מרוצה לילדים, אבל כולם שואלים, כתוב שם, והיה, אתה לשאול שמחה, מה השמחה, עם כל הצער וכל עוגמת נפש, ברגע שהאדם מבין שהכתובת זה השם יתברך, ברגע שהאדם מבין שהכתובת זה גדולי ישראל, אם יערים לבידה שאדוני מלך ונביא, הוא בא להוכיח אותם, הוא בא לעזור להם, בא להציל אותם, שוחטים אותו, היום לא שוחטים, אבל מבזים, מי שהיום צועק על הקדושה, מי שהיום מתריע, זה קיצוני, זה פנה, זה משוגע, שאנחנו בדור הקודם וכולי. זה קיצוני, אתה מוכן להראות מה ראית בשבוע האחרון, ובוא נראה מי קיצוני, מי קיצוני ולאן קיצוני. אבל גם היא דרכה של הרצנות, שאדם בא להוכיח, שאדם בא לעורר, שאדם בא להציל, דווקא בן אדם שבא להציל ככה עושים כמובן, צריכים לדעת איך ולמה, איך ומה, ולכבד את ישראל, ולא חס וחלילה לזלזל, אבל הדברים ברורים, הרעיון מובן טוב מאוד. והיה כי יצעק אליי, והיה לשון שמחה, חי ודאי, אם אנחנו נבין שהכתובת היחידה זה השם יתברך, נמנע הרבה צרות, הרבה עוגמת נפש, ומלבד הצרות ועוגמת נפש, נחיה חיים גם בעולם הזה, חיים אמיתיים, חיים של קדושה, חיים של קרבת השם, חיים של שפכי כמים מבכי נוכח להשם, חיים של ואתם תהיו עם הולכת כהנים וגוי קדוש, חיים של לרוב כל העמים כי שם השם יקרא עליך ויבוא ממך, חיים של ויתן לי סגולה מכל העמים, חיים של בכם חשק השם, לא מרובכם חשק השם, כי אתם עמד מכל העמים, חיים של אהבתי אתכם, אמר השם, החיים האלה, החיים היפים והאמיתיים, גם בזה וגם בבם. היי, אני מסיים את דבריי. אתם יודעים, מחר כבר האווירה היא שונה, בדרך כלל תשעה באב, גם כתוב ככה בספרים, זה עומק החורבן. בדרך אגב, בעומק החורבן שם ההשראה הכי גדולה של גילוי שכינה. מחר בבוקר זה קצת יותר קל, בצהריים בכלל כבר נולד המשיח, שיהיו על הכיסאות כבר, ומחרתיים בכלל בין הזמנים. ואדם לא טוב שישאר באווירה כזאת עצובה, אווירה כזאת נחה, כל החיים צריכים לשמוח. אבל צריכים לשמוח, אבל את הנקודה לקחת. לדעת שבעיה כי יצעק אליי הוא צועק ואין לו, אבל זה השמחה. מי שבבין הזמנים יוצאים לטיולים, ופתאום בבוקסה שומעים איזה שיר בעייתי. אז עכשיו בכית על הרצפה. לא בכית על הרצפה, בסדר? אנחנו לא בדרגה לבכות על החורבן. תגיד, אבל מה, אתה לא בוכה על כל מה שקורה פה? מה, לא כואב לך? היה לנו כמה קורבנות אצלנו מהשכונה פה. לא כואב לך כל אלה שחו בקורונה, אסון מירון, באסון של קרלין, אחרי זה באסון של מיאמי.
לא כואב לך על מה שאתה מכיר במשפחה שלך, לא כואב לך לשמוע כל יום צרה אחרת, לא כואב לך על אברכים צעירים שופעים בבתי חולים. האבנים מתחילות בקטן, זה מתחיל לגדול וזה מתקרב רחמנא ליצלן. של מה לך? מה מבקשים ממך גם? לשמור על הכללים. רבותיי, אלוקים זה לא ציור של אריה, הוא אריה. דור ועורב הוא לי, ארי במסתרים, זה נסתר, זה נראה אלוקים מלמעלה, הכל בסדר, הוא חביבי. שהוא מגיע, הוא מגיע. שמגיע הרגע ונגמר העניינים, מגיע זה מגיע, חבל, של מה, בשביל מה, על הכל יביאו אלוקים משפט, הכל נעלם ונעלם, ברח את גד אפי עמוד בית, בשביל מה אתה צריך את זה, בשביל מה? מה חסר בבית המלך, מה אם לא יהיה שיר חילוני, מה לא יהיה נופש? מה אם לא תשים לי שיר של איזה זבר בעייתי, אז מה, אז לא יהיה שמחה, מה אתה חייב להכניס דברים טבעיים? מה אם לא קוראים לסמארטפון המתואף שלך, אז מה לא יהיה שמח, מה אתה חייב שכל שנייה שולה רגע אחד לבדלה, מה אי אפשר בלי זה, מה אי אפשר בלי קדושה, מה הבעיה? מה חסר בית המלך? תסתכל בני תורה, תראה את החיים יפים ושמחים יש להם. מה אם לא תנקרי את העיניים, אז מה, אז זה לא נקרא שהתחתנת? מה אם לא תנקרי את העיניים באופנה, זה לא נקרא שאת כביכול, זהו, את עכשיו בשלטון עצמך, מה, את לא נשואה כאילו שיצאת כבר מהסמינר? מה, אם לא עשית תספורת, אז אומר שמה, שאתה כאילו מוזר, מה, אתה סתם בטלם? למה צריך להיות ככה? השמחה הגדולה ביותר זה אדם שלם עם השם יתברך, זה אדם בשטות הפשוטה. וזה אסור לשכוח בין הזמן ובכל שכן באלו, שמגיעים מהם הקדושים עלינו מהכל ישראל. לבקש את קרבת השם, את אהבת השם, במקום לשקוע בשטויות. רבותיי, אתם יודעים, אני מסיים את דבריי בגואל, הגואל אומר דין וחשבון, דין על העבירה וחשבון, למה בזמן העבירה לא עשית מצווה? אתם יודעים, הולכים בדרך כלל מהקל הכבד, הקל זה עבירה. החשבון זה טיפש, במקום לגלוש, יאכלת עוד דף גמרא, במקום להתלבש כאן, אחד להתלבש בצניעות ולקדש שם שמיים. זאת אומרת, הנקודה היא הטוב, לא הרע. במקום לעסוק ברע, יכלנו לעסוק בטוב. איי, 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 בשם השמיים. מקווה שכל אחד מאיתנו יפנים, זה עבודה אישית, כל אחד ואחד יודע לב ויודע מרת נפשו. דיברתי בדברים שבן אדם למקום, ומזה נקיש גם בן אדם לחברו. המחלוקות, הצרות, הבעיות, מספיק כבר לנבור אצל אחרים, תפסיק, עזוב, זה עניין שלך, זה עניין שלו. כל אחד ניקח לעצמו את המוסר, ולבקש מהקדוש ברוך הוא, שיאמר די לצרותינו, ולבקש מהשם יתברך, שאם יש אנחנו באנו כולנו כאן היום, יושבים, לא אוכלים, לא שותים, מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. אנא אשר נשתדל מאוד להבין את המסר, ואתה תעזור לנו, תפתח מעלינו את כל הטומאה הזאת שנפלה עלינו. תפתח את הלב שלנו, את כל הענן ששמת עלינו בתפילה, מעמוד תפילה, את זה תוציא ריבונו של עולם. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יוסר את כולנו רק בשורות טובות, בשורות ונחמות, ימלא בבני מקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בטובתיו, ולמוד ולומד, לשמור ולעשות, ותן לי לחזור ולומר אמן. רבי תלמיה בשמי ישראל, נעשה ארוך השמיים. שמע ישראל
אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. שלום עלינו ועל כל עם ישראל, אמרו אמן. תפילה שחרית בשעה 8:45.